נוזיר דף י"ח דרשי פצחון בעזר השם דדרייצן תשורי פונאיב מנטני. תפריר דקבלת המדמן תפורמו לברייסי דובת מזן הסיניש מוסקה מופעלימן. מנטני ורדה טני עוד את טונו רבונון. אין בין תומש שנוזר תומה דיקרית לנוזר תור שניתמו. אלו שתומש שנוזר מבל דדף משברינגי קורבונס. הישבי שלי ברנזי בטנטוג נוכן קרינג מצווי תעזרף ומאיחר תסון טייבלן. אפ תרגלי חון דנזירוס תארי ונדרוס דרעוש תרטוק ונזירוס תארי אוהד למן המעניין ונוז אותו שנתמור ועשות הדברינגי קורבונס מערכתן תוג אין שבי שלו אוהד למן המעניין הרי פטון צוצי לנור פני מערכתן תוג עבר את התענף פני ברייסה אומר רב חיזדה רבי דאומר רבי אין נזירוס תארי פני נוז וסלסטום הגיבור ועדף עוני מברנאי אסחולו אלו עד שמיני די תאם רבי סבי יהודי, אומר, נזירו זה תארה, איזכת משבי יהודי חיילה, אילו יתאם ונשתוק עם חיליק, ששנתו משנוזר, לנוזר תור שניתמו, בידי מום ברנזי בנתוג. מהי רבי, מהי רבי סבי יהודי? נתניה, שתי טימפוסיק, ביי משמיני, יובי שתי סוירים וגוימר, מושתיות נועז גפירות וקידה שסרוי שביי מהו. פשתי צר ורזו ביי מהו, ביי מהו אז קרבונויס, ושתי תוכפר דם, רנג דקרבונס. דברי רבי. רבי יסע ביהודה אמו, ביועים תגלחתו ירד הפוסיק, ברנזי בטנטוג, וזאת מנוס, בלטמזן. פרק די גימורה, ועוד אתנן. המשנה אסקריסס, מנגנות המשנה. נוזיר שניתמו תומו יסערבה, ארסתום מגבור רפור מול, אינו מייבי אלו קורב מחוד, דדרי קורבונס, הנוזר אותו מברינג, ברינג תורנור אימול, מנטנה. זוג די גימורה מהפחיז די רבי יסי ברבי יהודי, נור מיתם שטימטוס. דאומר נזירוס תהרה משבי חיילה. איזדנץ בולקנזיין ומשכחס לו כגוי שניתמו בשבי. נוח דם עושות מזגי ולעוד גיטייבלט וצחון גם נזירוס תהרה. וחוז עובד מה בשבי, אז זה הפורמול. איז מבעל צחון גם נזירוס תהרה. איז ממילא איז הסנאה תומה. פלאפר דס ניתמו תומה סרבה. מצד שני ברנקטר נורן קורבן. ועל הנוח שטורים קומץ נמתוג לעבור אז קורבנויסטון. שחל גם אופן לחיוב קורבן. איז ממילא איז היועצה על לתומס מיתן קורב. די תאמר רבי, אז מבוסר אל תמי פתון נזירוס תארנוף נחתן תוג, כנס נשיין פבוס. אידה ניתמו בשבי, וחוזה וניתמו בשבי, כולו תומע ריכטי. פעמת אומר חן שטונג מדינה נזירס, אז איבי ניתמו בשישי, דסי סישטום מסרבה. ואידה ניתמו בשמיני, וחוזה וניתמו בשמיני, הרי יוצס או שור שרוי או לא אבי קורב. איזה זהבי, אטומי גבור נוחר מרגן הקורם, דפת זכר מרגן עניים קורם. איזה איך שנריין דרך תתוק, זה גבור אופן הכי אופן הקורם, כנר נשפוט עובר מיתן קורם, אוף בידה. איזמו זה, דמישני, קריסס גייט, ורבי יסי ורבי יהודה. מה הייתה עם עד הרבי? עומר קרוב, וכי פרו לו משרחותו על הנפש, גברין די קורבונס, ומשפטו והודר, וקידה שסרוי שי. רבי יסי ורבי יהודה, אותה נתים כן, אז ביום ההוא, מיינת כדרך תתוק, למקרו וקידה שסרוי שי. ביום מהוא, לא מולי, פשטי צח נושטנדור בדם תוג נוחם רעיין לקורבונס, הזדי צווי עברי כברתו. אם אינו עניין לשמיני, פדם נסנישה יחצו סטייצ'ן, תנאיו עניין די עברי כברתו לשבי ביום מהוא קומצורן, אז מיין השתנו ריצטו ברם רעיין לקורבונס, יפצחון דיני נזירס נור, נכת נשאים ברנזי בטנטוג. ורבי נעמי אוקסי ביום מהוא סייבריק, אומר לוח רבי, ההוא לאורך הוא דוסה. ושתי דפוסיק און ביום מהוא שתיתנו וקידה שסרוי שובת רגימנט אז נוחם רנג לקורבונס דאוי לא מתנחתוס איז וקידה שרוי שוי לאכון עם דינזירס הבופר דמנישט קומדה ביום מהוא זוגן ביום פום רנג לקורבונס ואפילו פארם רנג לקורבונס אף על פי של איבי קורבונויסוב גלייך איבר סכום תרן דרך תתוג איז איצח שנון דינזירוס תארי פרק די גמורה, אידוויס מרבה ביום ההוא, אז נישט נוחם רנגד קורבונס נבדם תוג, איזה בזה ונפצחון דתוג, על המול, התוג פונדיטי רפצחון בנחת, ישנפו ליל שמיני, איפצח שנון דנזירוס תארה, איזה בזה ורף חיז דב עשר ספרי הדויך הגיוון. מהי דויך כלא הוקמה דימי שניין קריסס קרבי ישראל ביהודה? זה לא לא הוקמה כגוין דניתמו בליל שמיני ורבי. אז ליל שמיני יקומן, ישנה איפצח שנון דנזירוס תארה, זו כסחרה יקומן ביום ההוא. ונריץ את אותו מגיבון, או ברפת הצח מיתן קורבן, פבוס, אבל דזמן הקורבן פון קורבן נוכל שיקומן, בנח כמי שמר כנראה קורבן, יש לי ביום צבו יסוי, אז ממילא, איז צחון גם ינאי נזירס, ואחי אוב קורבן נוכל שחל, ממילא כן נמיש נשתים, אני איך מתרבי? איזה בזה, מי דולי מויקים לו כרבי רב חיסדה? איז לי מקוסוב, אז דאג רויסה שיילה, צולי לו מחוס הזמן צונישט,
ומצפוי שאני אז אבחיז דלת לילה עליו מחוס הזמני. ובוסייסט, עבד הבנך כמשמע כאן לקורבונס, או בסיכום דתוק ונבואס קורבונויסוב, הזדל נחת, אישן שיקום דתוק, סיוצו לשור שורוי לוקוב קורבונויסוב, נוזדה, זייתי כסיבה, אז סיבה נחת, ובנך כמשמע כאן זה נשפשעת, אז פער סיכום דתוק, אנחנו שיקום מדיצייט פני קורבונס, שיקום אין דר חיוב קורב, נוזדה, זייתי כסיבה, אז בנך כמשמע כאן זה, אז ממילא שגמור החיוב קורב, כנראה לשבור מפות, המתאין קורב, פלאפה, מוזר, אבק שתל נמישני, רבי סביודי, הוא סרצח, אז נתבוא בשבי, ועודן צבול, נוח משחל גם עניין קורב. ואומר, פה יש לנת כזה, הפחיז דלת, אז לילו, אי מחוס הזמן, ונסייצה שיקום אין דתוק פניהם קורב. זה דימור עניין, אומר, עבדה ברבי, כנס נשמחי, אז נעזי אל תפחיז די. ועל דוזל, הוא סגלק את האנוכה, אז איבלד, אז רבי, איזמר בפומביי מהו, אז סייב צחון, דרך תתוק, זה אפילו שמפומבנך, איזדרמסן, הו בהוטליה. סיטה כתולו אינדם, צוצחון הם בנחת, עוד הנור אינדפרי, איסטולו צולה על המחוס, אז מה אנצונישט? וממילא, איז בכל מקרה כן נשיה נמיש נשתיר עם את רבי. ועוד הפוסק זוג ביי מהו, מיינט נשתם דר טוג, סימן צזוג, ברנצייד, אז מיקי מקרן, אני קורבונס, ואז מתגרד בנגדם. ממילא, איז מימון אפשך. היא אמרס לילה מחוס הזמן, סטור ז'יקום לצייד פון קורבן, איז אימס מרזל לקורבן, לצפרי. ופרפר זוקסטה, אסור שיקום מליצאית פון קורבן, יסכם נחפת על מיתן קורבן. נזירוס נאמל, יחי להצפרי. אידיני נזירוס אפצח איך נשתום פארין דפרי, ועל נזירוס אפצח הום ברנצאית פון כנר ברינג די קורבונס. יזממי לוויתו. תומר אסתום מגמר בליל שמיני, דסניש קיטומס הרבה, אותו רשתום גם דיני נזירס. ויאמס לילו אינה מחוס הזמן, ממילא בעצם בנחת ישן זמן הרוי לקורבונס, ופרפר נזירוס תארך חי למהותה, איז מויסוי טעם, כן הנשפוט אמר מיתן קורבן, ועל שנתמו גבור נורמס יקום מן דרציית, ושן נשים בעצם רואו יצורר מרגן הקורבן לולי סדוד הפרובלם פון בנחת. ממילא איז מימון נפשך, כן עוס נשתימן ימי שני מתרבה. מרגן נגמור עובד הבח פרחת, תונו רבונון, נתמו בשבי, וחוזה ונתמו בשבי דרנוזר, אינו ימייבי אלו קורבן מחוד. אם את גלייך זן, das da tan kam es rablezer er alt as gleich noch endiken da so em di twile be shvi epzach shnon di nziru stare aber im bal tsach ge kommen di tsav sakr ben di kobones va to pot mit ein kob az im otfrat geret at rabis rab yude ovit a kazai nitmo be shmini ve khoza ve nitmo be shmini bal she ikum di tsait va siroi lakav kobon isov is maybe kob mal kol echot ve echot פירטוי זה תנקמי, מתחיל, ומוינה מיד הנה הנזירס דברי רבלזון. איז למייסה פונם נוסח פונברייסה, משתי ידנו בשמיני. איז מתחיל למוינה מיד, מיינט לכאורה, אז ברחתן תוגי פטרון צוצי נזירוס תארי. או בסיכן ניג'יין, זוג טייס וסבוס. ולי בזה טויס קומן, אז תאמר, תומר גבורם בשמיני, איז אני שחייף כאין קורבן תומר, עונדו שתי נתמו בשמיני, וכל זאת נתמו בשמיני, ברנק תצווי קורבונס. פבוס. והרבלזון גד גילנטיני משנה לאיל זוגט, אז כדי, זו זין די גנצה פרשה פונטומה דו זין, דווקא אז שגמר חודשיק צוויתג. אז עוד גפיר די נזירוס צוויתג, ברן צוויתן תוג ואותו תום, איז יומי מורישני, מי פלומג את הקורבן. או בדו תומר הזוגן, אז סייב צחון דיני נזירס ברן אכתן תוג, אל תלוך ברן רושתן תוג, איז תומר אז תומר גבור מגת הנשקין קורבן. איז מוז מפתאיצ'ן, מתחיל למויני מיד ברן זיבטן תוג. סייז תקה ברן זיבטן תוג את מנון, אובר די קורבונס אינור ברחתן, איקו זמן, הרסתום מגבורם בשבי וניש בשמיני, ואותה פוטר אלט מציין קורבן. ולסמם יש פונקט, וימות פרד גרד די שיטף רבי יסו רבי יהודה, ידוס יש פונקט איך די שיטף רב לזר, הוא לא ידעת מייקן תקח את זוגן ותאיס וסרט, אז די מישני קריס הסגייד ורב לזר, תאיס וסוג פוס פוס נשגזוקת. דוס ידר ראש השיטה. והחכמים מה אמרים? זה ילטן, דבית מגעת צווי שיטס. מודגעת רבי יסו רבי יהודה, רב לזר אלט ויהם, ומגעת הצווי ששיטה רבי, וסרב בזוקת, עד הנזירוס תארי פצחון גלייך ברעון לפונם אכתנטוג. צו בנך צוין דפריז, ונצח צולל למחוס הזמן, צולל למחוס הזמן. יצטב המרוב מדרית השיטה חכומים. זה ילטן הנזירוס תארי פצחון, נו נוחום ברנגן המחטוס. אמרינג תוך החטוס, מתאוש או מתאוי לו. נו נוחום ברנגן המחטוס. ממילא זון חכומים. אפילו איתו מגיבור דמאכתנטוג, ברנג תרקוב מחוד על הכל הופעה לתומס, אפילו לתום גבור נוחם בול ברחתן תוג עד שיובי חטוסוי. איבי חטוסוי וניתמו. ואיבי חטוסוי דיקום מדיקמול וניתמו. איז מייבי קורב מל כל אחד ואחד אפילו, אז לתום גבור פארם ברנגן דמושום. איבי חטוסוי ולאיבי השומו איז מוינה אפצח גלי חון דנזירוס תארר ממילא.
תומר סתומה גבור נוחם על נוחם רגן המחת הספר המרגן המושום, איזה ענאי עם חיוב קורם. אפר דשיטה, רבי שמואל בנו איש רבי יוחנן בן ברוי קוימה, כשם שחטוס ועיקב תפורם למדיני נזיר הסתערה, יסקן השומי מעקבה, ונזיר הסתערה יפצחון נו נוחם רגן סיידם חטוס וסיידם מושום, ממילא תומת גברן גם חטוס נוחם רגן מושום על נוחם על תומה גבורן, יזבות משכנה עם חיוב קורם. זה אומר שגרד אופיר שיטס. זה. ויש למה לרב לזור, ווזה המקור, אז אם עוד גרד פריות, אתה בלסה ביהודה. או מהקור וקידה שסרוי שוי ביום ההוד, ביום ההוא איזה בריקו הפרחתנטוג, הספושת מרטור ברחתנטוג, קום תזוג, אף על פי שלא יהיה ביקור בנו יסוב. זה הביס ללוש מן הגימור, זה הביס למשונס, מצוג, אף על פי, אנו רישקו מנינם תוג, ווס מיקיים ברגן לקור בונס, או שתית נורבן זיבת נטוג, נורשתרן נרחת תוג, איפצח שנון דיני נזירס. ורבונון, ההוד, ביום ההוא איזה בריק תזוג, אף על פי שלא יהיה שומוי. אפילו נורמל, או שום מזמעק ודיקפורי. אבדו ביום ההוא, אז נשברנגן, אז נשמיינן, אז דווקא נוחם ברנגן סיידם חטו, סיידר ראשום, דווקא דנצמו לחד אליי נזירס נה. וקידה שסרוי שוי, ביום ההוא, נדם תוג, לך נוחם ברנגן חטוס, אפילו פארם ברנגן ראשום. זוס די צווי שיט, זה זרג ישמע קצר פשטין. אלו רבי שמואל וסרלט, אז דר ראשום איזה איכת מעקב, ההוא לא מולי. אין תפת גמור המלוך, ההוא. אף על פי שלא יאי ואוי לא סוי, שתי תוך הזרבן גנם חטוס מידי אוי לא, ושפט השתית וקידה שסרוי שוי, וולט מגבולט מיינן אז די אוי לא יזכת מעקב, נה, מרגע הרבן גנם חטוס, מתנושם ושתית שפטר, אי פצח שנון דנזירוס תארה, ווייסמנוס פום ביואי מהו, ורבונון וידרשן זה פום ביואי מהו, אז די ראשו מניש מעקב, אפשר קום תסנור זוג, די אוי לא ניש מעקב, לתרת סי זה ילטן אוי לא לא יבוא מיוטה, דוירום בעלמו, דוי לו קום נשפה כפורה, דוי לו קום נופה מתונה. ומילא פס עצי שמעקב זה הנודי כפורה, דוסיס מעקב, דיני נזירס. ועושב דם שתית וחיפר לו וקידש. ובוס אין פות עובדם רבי שמואל זוג טייספס, אז מבעל חטוס מתוי לו, שתי תוכיני פוסק שאתה ברגע דם חטוס מדוי לו, ושפטר שתית וקידש רוישוי. ואת גבולת מיינן, אפילו דאוי לו איזה מתונה, מבעל ששתית פר וקידש רוישוי, איפצח נשתון דיני נזירס ביזר ברגע דאוי לו. קום דר ביואים ההוא, וקידש לסרוי שוי ביואים ההוא, אפילו פארם רנגן די אוילו. אפשר אפילו פארם רנגן החטוס? זוג טייספס מסתבר, אז גטוב די אוילו נשטוף החטוס, ועל דריקה כפורי בחטוס. היצטר הזה. ווסם הרוגרת, אז לא התחכומים, דר ביואים ההוא קום דזוגן, אז דנזירו סטער ריב צחון, גלייך נוח רנגן המחטוס, אפילו פארם רנגן המושום. לחורי, כמון הזוויסן, פונדם סדר הפסוקים. על וישתית, ביום השמיני יובי שתי סוירים וכולי, ועושה הכהן אחד לחטוס ואחד לא אילו, ושפטר שתית וקידש עשרוי שביום ההוא, ושפטר שתית ואיבי כבז משנו סוילו אושום. במילא פרק צריק דגמורה, מי תאי מי יודע רבונון, וזידף עומדם ביום ההוא צודר שנפונדם, אז דה אושום מניש מעקב, אפילו ששתית נו וקידש עשרוי שוי, וולטי שנחפשתן עד ראשו מניש מעקב, אבל תקידה שסרוי שוי כשתית נוחפה ראשו. אז זה ידרשית ומקובץ אסמאז בדיקה שופן גימורי. זוג דגימור זה המקור ריז דטניה. והיזר להשם שתי דקום בדיקה פוסיק הסמי נזרוי, והיבי כבז בן שנו סי לאושו. מה אתה מודלו עם השתי דו והיזר להשם הסמי נזרוי ווסדו נוספן פוסיק? לתרץ איז, לפי שמוצינו בשקול השומוי שבתוירו, של מעקבים דיקה פורי. איז יוכל השתית וקידה שסרוי שבאופיר דיקה פוסיק. אז נוח מחפה זין, אז אף זה מעקבוי. אף לדרוש שם שתי צ'פטר, בסייכת מעקב, זה נשכן אחל זין, דיני נזירס. תלמוד לא אימא. והי זה להשם מסיימי נזרוי. ובהי ויקבס בן 13. עושה איסט אף על פי שולי ונוחפרם והי ויקבס, אישי נכד והי זה להשם מסיימי נזרוי, סייב צחון דיני נזירס תארי. פרקטייסס בזה, איזווייטר ביימה הוא איבריק. זוג טייספס. ונישדר ביום ההוא, וולטיר יקום גזרוק עד והיזר לשם הסמי נזרוי קום זוגן, עד אפילו פרוש גיברנג די אוילו, או בדרוש המזיום מעקב. ועל סימומר מסתר בוצו זוגן, אז דרוש המזליום מעקב זין, ונאפילו אוף אוילו מפרט אוגרת הסעדוי רונאפריש כפוסיק, או בפנדם סיידר הפסוקים, ולכבך בסר הזה הווקשטל, פדפה עד אפי חומדם ביום ההוא, צונז מגל זין, עד והיזר, קום תכה, ממה איזה הדר אושו מזה איך נשמע עקב. תוסיס, אז למסכון נקומתו, אז בעצם חכום זה נכת מוידה, אז ביי מהו הלם את מייקן ממה איזה נזר אוי לא נשמע עקב. דאף יחום, אין פוסק אז דאוי לא נשמע עקב, ואין פוסק הדר אושו מזה איך נשמע עקב.
פירטויז דברייסה, רבי שמואל בנו ישוע ברוך מברויקו אמר פקרות. והיזיו וייטר ובהיבי. אמסה היזו ונצחוני בניין הזירס תקנור בזמן שיבי. נור נוחם רנג אדמו שום, נור דנץ מוצחוני. וביום ההוא יזנור ממעט, אז תראו אוי לא נשמע עקב. צו חלזון אופם דין הזירוס תהרי. ביזדו יזדה פיוטחס.